שלום וברכה. הפסוק בפרשה אומר למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם. הבן איש חי בספרו הדרת אליהו על התורה מביא שלוש, שלושה פירושים על כפל הלשון של הפסוק גם כן אשר התעללתי במצרים וגם ואת אותותיי אשר שמתי בה, מדוע הכפילות הזאת? פירוש ראשון הוא בא ואומר שהרי בכל מכה ומכה היו לה שתי משמעויות, המשמעות הראשונה היא המשמעות הפשוטה, המכה החזקה שהקדוש ברוך הוא היכה את המצרים ונתן להם את המכה, אבל יש גם משמעות שנייה שהקדוש ברוך הוא הבדיל בין ישראל לבין מצרים, המצרים הם הם אלה שקיבלו את המכה, וישראל לידם לא קיבלו, ודאי זה עוד יותר מחזק את הבעיה של המכה, הנה מסביב יש לנו יהודים לא מקבלים מכה ורק אנחנו מקבלים את המכה, אם כן את אשר התעללתי במצרים זה עצם המכה ואת אותותיי אשר שמתי בם אבל אני הרי שמתי אות להפריד בין ישראל לבין המצרים. זה אותה ישר שמתי בם, במצרים בדווקא. זה המשמעות השנייה שנמצאת למכה. בפירושו השני, אומר הבן איש חי, בונה על דברי רש"י, שמסביר שהתעללתי זה לשון שחוק. דביכול הקדוש ברוך הוא היה משחק עם המצרים. התעללתי לשון משחק בם, הוא אומר זה בא בעיקר. לידי ביטוי במכת הדם, שהרי מכת הדם פגעה כידוע בנילוס, ביהור, שזה היה אלוהי מצרים, הם עבדו לנילוס, הם עבדו ליהור. והנה כל הדגה מתה וכתוצאה מזה הוא בהש היהור, דהיינו, ואין לך שחוק יותר מזה שהאלוהים שלהם מסריח, מה אפשר לעשות? אם כן, ודאי שזה דבר בעייתי, הוא בהש היהור, אם כן, שוחק במצרים, יתר על כן, דווקא המצרים שעובדים ליהור, הם לא מצליחים לשתות ממנו, היהור הופך להיות דם, לעומת זאת ישראל, שהיהור לא מעניין אותם בכלל, אין להם שום קשר אליו, ודאי לא עובדים אותו חלילה, אלא היהור מספק מים בשפע, וכן הלאה. אם כן, את אשר התעללתי במצרים, הוא בא ומבאר, זה מכת אדם, שהקדוש ברוך הוא כביכול משחק עליהם. ואת אותותיי אשר שמתי בם, הם אלה, זה מדובר כאן בשאר המכות. פירוש שלישי הוא מביא בשם האל של הקדוש, שאומר כדברים האלה. הרי בעצם יש לנו את הרוב, יש לנו את הברד, יש לנו את הדבר, יש את ההרבה וכן הלאה. אנחנו רואים באופן פשוט הרוב היה אמור הרי לכאורה לכלות את הכל, אבל הוא לא עשה את זה, הוא לא חילה את הכל. גם הברד היה אמור לכלות את הכל, אבל לא רק שזה קרה, כי הפילות אינה. אומרה שפילי פלאות נעשו להם. דאגו מהשמיים שלא ייקלה הכל. בהרבה וחילה את הכל. מדוע ולמה כל הדברים האלה? כי גם זה כדי להכביר את לב פרעה, שפרעה והמצרים יבואו ויחשבו, נכון, הקדוש ברוך הוא חזק, נותן מכות חזקות, רציניות וכן הלאה, אבל הנה, יש הרווחה, אפשר להסתדר, אה, הוא לא יכול עד הסוף, לא מצליח וכן הלאה, אבל כל זה זה מסיבה אחרת, הקדוש ברוך הוא רוצה כן לתת למצרים את כל עשר המכות. אם הרוב היה מכלה את הכל, לא היה נשאר להרבה לה מה לעשות. אם... הברד היה מכלה את הכל, גם לא היה נשאר למה לעשות, כדי שיהיה אפשרות לתת למצרים את כל עשר המכות, לכן הייתה הרווחה. כל זה למען להכביד את לב פרעה. דהיינו שהוא יחשוב שיש הרווחה, וזה מה שהוא אומר. את אשר התעללתי במצרים בזה ששמתי להם הרווחה. התעללתי בהם כי נתתי להם מקום לטעות. כל זה למען מה? למען ואת אותותיי אשר שמתי בהם, שאני אוכל לתת את כל עשרת המכות, את כל האותות ואת כל המכות. וברור שמשה רבינו יודע מהדברים מה האלה. הוא יודע שכל ההרווחה היא אדרבה, לרעת המצרים, להכביד את לב פרעה. ולכן כתוב ויפן ויצא מעם פרעה אחרי שהוא בא להטרות את פרעה הוא לא מחכה אפילו לתשובה אין טעם לחכות לתשובה הוא יודע כבר מראש מה תהיה התשובה הקדוש ברוך הוא כבר גילה לו שדיבו של פרעה יוכבד עם כל זה שמכת הרבה היא מכה קשה מאוד אף על פי כן איך אנחנו יודעים שהיא מכה מאוד קשה כי הרי פרעה בא למשה רבנו ואומר לו ויסר מעליי רק את המוות הזה. בשום מכה אחרת הוא לא אמר את המשפט הזה, רק במכת ההרבה אמר את המשפט הזה. אמנם, בסוגריים, יש מי שאומר מדוע באמת, דווקא במכת ההרבה, הוא אומר ויסר מעליי את המוות הזה. מה וכי המכות האחרות הן לא המוות הזה? אני, אלא הוא מסביר לפי בעל הטורים. בעל הטורים על הפסוק שכתוב בהרבה, בינח בכל גבול מצרים. אומר בעל הטורים, פה בהרבה כתוב, וינח בכל גבול מצרים, ומעשה בראשית כתוב, וינח ביום השביעי, מכאן שהרבה נח בשבת, בשבת לא היה מכת הרבה, וינח ביום השביעי, וינח בכל גבול מצרים. אומר פרעה, היו אבוי, המכה הזאת היא מכה דתית, מכה שומרת שבת, זה כבר הכי מסוכן, ויסר מעליי רק את המוות הזה. על כל פנים נחזור לענייננו, לא רק משה רבנו יודע בדבר השם שהכל זה אדרע, בלהכביד לב פרעה, גם עבדי פרעה כבר קולטים את זה, פרעה עדיין לא קולט, אבל גם עבדי פרעה קולטים את הדברים האלה, הרי הם אומרים לו, עד מתי זה יהיה זה לנו למוקש? שלח את האנשים ויעבדו את השם אלוהיהם, עד תרם תדע כי עבדה מצרים? דהיינו זה מוקש כל הדברים האלה, אתה רואה הרווחה, אתה חושב שבסדר, אפשר להסתדר, לא נורא, הסתדר איכשהו, יש הרווחה, כל זה מוקש, אתה לא יודע שזה יעביד אותנו, תשלח את האנשים, שלח אותם כבר עכשיו, אל תחכה, אתה לא רואה שכל זה, הטרם תבדק כי עבדה מצרים. על כל פנים, עד עכשיו דיברנו מהקומה של פרעה, מהקומה של המצרים, דהיינו. הקדוש ברוך הוא מכביד את ליבו של פרעה, ומדוע ולמה הוא מכביד את ליבו של פרעה? כי הוא רוצה לתת להם את כל עשר המכות, מידה כנגד מידה. יש חשבונות במדרשים שכל מכה היא מידה כנגד מידה. אז כנגד מה שהם חטאו, מגיע להם העונש חזרה. אבל ישנה גם קומה נוספת, שיש כאן גם את החשבון של בני ישראל, שלמענם צריכים המצרים לקבל את כל עשרת המכות. הכיצד? אנחנו יודעים. שיש רק שלוש מצוות שנאמר בהם אות. מילה, שבת ותפילין. אז מילה אמנם לא קשורה לכאורה לפסח, כי על מילה כבר נצטווינו, אנחנו מכירים אותה כבר מאברהם אבינו, ובכל זאת היא לא מנותקת לגמרי מפסח. הרי מפורסמים דברי רש"י, שאומר הרי פרעה למשה, ראו כי רעה נגד פניכם. אומר להם פרעה, כוכב אחד יש ושמו רעה. ואני רואה שהוא יבוא עליכם במדבר, אני רואה דם עליכם במדבר. וכאשר חטאו ישראל בהגל, ורצה הקדוש ברוך הוא חלילה אשמידם, אמר לו משה רבינו, למה יאמרו מצרים ברעה אוציאם? ולכן ריחב הקדוש ברוך הוא והפך את הדם לדם המילה, בזמן יהושע בן נון. לכן כתוב שם היום, גלותי את חרפת מצרים עליכם. לא יוכלו המצרים להגיד ברעה אוציאם. וזה רמוז גם הפסוק שאומר להם פרעה כאשר אשלח אתכם כאשר רעשי תיבות כוכב אחד ישמור רעה אבל על כל פנים המילה במהותה שייכת מאברהם אבינו לא שייכת דווקא למצרים אבל כשאנחנו מתקדמים לשבת ולתפילין אנחנו יודעים גם זה ודאי לא נצטוון במצרים ובכל זאת בשבת ובתפילין כתוב זכר ליציאת מצרים אה, כיצד זכר ליציאת מצרים? כי בעצם אפשר להגיד ששבת היא כנגד מכת החושך. שהרי מה זה עניין השבת? שאנחנו מודים שהעולם לא קדמון, בחידוש העולם. כי ששת ימים העברה, שהקדוש ברוך הוא ברא את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת, והיא שבת והיא נפש. אז אם כן, שמירת השבת מעידה על חידושו של עולם, על בריאה רצונית, שהקדוש ברוך הוא, הוא זה ששליט. על העיתים ועל הזמנים, וזה בדיוק מה שקורה במכת החושך, גם שם הקדוש ברוך הוא משנה את העיתים, את עת האור מפני עת החושך, הוא גולל את האור מפני חושך, אם כן מכת החושך, אם כן נגד הנושא של השבת. אך כשאנחנו מתקדמים לתפילים, זה כמובן שייך למכת בכורות, שהרי אנחנו יודעים שאחת מארבעת הפרשיות של בתפילין זה קדשני כל בכור. זה מה שאנחנו יש לנו בתפילין, הפרשה הזאת. זאת אומרת, יש קשר בין התפילין לבין מכת הבכורות. בני בכורי ישראל, לעומת שהקדוש ברוך הוא מכה את המצרים. דהיינו, כל החשבונות של המכות הם לא אך ורק למען המצרים, אלא גם לחזק את עניינם של ישראל. שיהיה לנו את מכת החושך ומכת הבכורות. וכתוצאה מזה זה מחזק לנו את השבת, מחזק לנו את התפילין, וכל המ... ובשתי המצוות האלה כתובות, כי זה ההוט שיש בינינו לבין הבורא, כי הקדוש ברוך הוא רוצה לשים אות בינינו, כי הוא חפץ בנו, חפץ בישועתנו, חפץ בגאולתנו, גאולה שלמה במהרה.